חמיר וג'נוע, ואני קצת מצטער. תפסיק לאכול ותנוע, אל תלמד ממני חבר. עיניי עייפות וצורבות מצום בגבעה מתהפכים, הגמזי אוהל בלי שליטה, לכן כאלה שמחים. איזה כואב ומפריע בבטן, זה בכלל לא מתאים כאן לצחוק. תיבה מתפתחת, קשה לי ללכת. תלבש איזה סוואטשרט, מהר זה יוצא לי, תמיד זה קורה לי, כי אני רציני ואומר שאני באמת מתכוון לחרבן. כן, לחרבן, אין בעיה. למה? כבר לא אצלי. זה דחוף? אמרתי לך, מאוד דחוף. אביר, אז לך לחרבן! לך כבר, לה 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 לה. אידיוטים, אני לא יכול כאן. אבל אמרת ש... אין כאן שירותים. נקטעתי על צוק, וכולם יוכלו להציץ לי. כן, פדיחות, כולם רואים. כולם רואים. כולם רואים. הם שרים באנגלית ולא מצאתי לייבק שאין בו קולות, לכן זה נראה די בסדר, כאילו אני בסרטן. אז תנו לי מעט פרטיות ואל תהיו כאלה סוטים. לא מתבונן אלא באופן אופן שירימו אותי באוויר. מי כבר מסיח, אני כאן מבטיח שלא אתווכח, אפיד את הרוח, אני כאן צורח לפני הירח, באמת כבר מריח לקום. אז כדי שכבר לא אתלונן אף הרבה, אז כדי שכבר לא נתלונן, נתרבה.